כדי לתקן את הפינה הפגועה, אני צריך ליישם פריימר. למה ליישם פריימר? הפריימר הוא בעצם חומר שיקשר בין העמוד עצמו, הפגוע, לבין החומר הצמנטי, שאיתו בעצם אני הולך לעשות את התיקון. עוד לפני הפריימר, מה שאני צריך לעשות זה לנקות ולהבריש את העמוד ואת האזור הפגוע מאבק ולכלוך. לאחר מכן אני לוקח פריימר, אני מעביר אותו לכוס, אך ורק כדי שיהיה לי נוח למרוח ולהבריש. מבריש את כל האזורים שאני הולך לעבוד עליהם. עם הפריימר הזה אין צורך לחכות שיתייבש, אני מיד אחריו יכול לעבוד עם החומר הצמנטי ולגשת כבר לתיקון. במידה ודרך אגב נחשפו ברזלים, צריך טיפונת לנקות מהם את החלודה ואז ליישם את הפריימר. את החומר הצמנטי, שהוא בעצם תערובת של חומרים שעשויה ממלט ועוד חומרים שיעזרו לי לעשות את התיקון, אני מערבב פה בכלי, ביחס של 4 יחידות חומר ויחידה אחת של מים. אני אערבב אותם עד שאני אגיע למרקם אחיד. אני רוצה להגיע למרקם שהוא בעצם מרקם קצת יותר רך מפלסטלינה, ואיתו בעצם אני יכול לעבוד ולבצע את התיקון. חשוב מאוד שהתערובת תהיה אחידה. היישום עצמו, אני עושה אותו עם שפכטלים. אחרי שהחומר יתייבש ויתבהר, אנחנו נקבל בדיוק את אותו צבע של העמוד בטון. ואם אנחנו רוצים, ניתן גם לצבוע. הפינה היא חוזרת להיות ישרה בזכות העבודה שלי משני המישורים, משני הכיוונים של הפינה. החוזק שמתקבל מהחומר הוא חוזק שיאפשר לנו בעצם לקבל את אותה פינה חזקה, בדיוק כמו החוזק של הבטון שהיה פה לפני. הנה קיבלנו פינה ישרה ומתוקנת, בלי כל החטטים האלה שנוצרו מהכיסאות. ניתן להשתמש בחומר הזה כדי לתקן כל פינה של עמוד שבור או של קיר שבור בבית.